לשיחה הזאת, לדיבור הזה עם המצלמה, רציתי לקרוא חלקיק או אנטי חלקיק, ואנטי חלקיק או אינטימיות באה בזוגות. אז העניין שלי בכלל בציור, ובציור הזה בפרט, זה הניגוד בין שטח, עומק ואינטימיות. במקרה הספציפי הזה, המשטח הוא מישור דו-ממדי, שמורכב מבד קנבס, והבד הזה, הבחירה שלי לעשות בד רדי-מייד, בד ריפוד בצבע ורוד, כאשר הוא אמור לדמות איזשהו ריק שיש בו חלקיק ואנטי חלקיק, הדפס וההשתקפות של ההדפס. במקרה הספציפי הזה, המשטח הוא אמור לייצר, הניגוד בין השטח על ידי הציור אמור לייצר מרחב. זאת אומרת, על ידי הציור אני אמורה לצאת מתוך המישור ולייצר מרחב. אפשר לראות בציור שאומנם יש את הפרספקטיבה, אבל המשטח נשאר אחיד כמו בקירות. יש שני קירות, אחד הוא ניצב לשני וברצפה, וגם בתוך החללים בפנים, כל המישור הוא אותו מישור בדיוק. עכשיו, בחלל הוויקטוריאני הזה שנוצר בציור הזה, יש 3 פתחים. הפתח השמאלי הוא פתח לא פתח למעשה, בגלל שהדלת היא לא ממש אטומה, הדלת היא שקופה, ויוצאים מתוך הדלת אל חלל נוסף. כאשר החלל ההוא גם, ברגע שיוצאים מיד נתקלים בקירות, ובעוד פתח לחלל אחר, אבל גם הפתח הזה סגור, ואין בו, אין למעשה יציאה מתוך החדר הוויקטוריאני לתוך החלל הזה. בצד השני, בצד ימין, יש גם יציאה, שהיציאה הזאת היא מעין מראה, שהיא יציאה מדומה, כי היא בסך הכל מראה. וגם במראה הזו היא עדיין שומרת על העיקרון של הריק, שבה יש לכל רכיב בן זוג. כמו למשל הכיסא והאנטי כיסא שמשתקף במראה. יש עוד פתח מדומה בתוך החלל, שהוא החלון. והחלון הזה הוא המקום היחידי שבו יש יציאה מתוך החלל החוצה, אבל היציאה הזאת היא מדומה, כי דבר ראשון היא השתקפות של יציאה, ודבר שני, שום דבר בה לא טבעי, השמיים לא טבעיים, הצמחייה לא טבעית, הדבר היחידי שאולי מציאותי בה זה הצופה. יציאה נוספת שלישית מתוך החלל, או ניסיון ליציאה, היציאה הזאת מתחילה במיטה ועוברת דרך המסדרון שבו יש גם ארונות שמעין גם כמו השתקפות של איזשהו אגם, אל חדר אמבטיה. בתוך החדר אמבטיה, בנוסף לזוגות, יש גם זוג. אבל הזוג הזה הוא לא זוג לבד, יש לו עוד זוג, אנטי זוג, שמשתקף בתוך המראה שנמצאת בחדר האמבטיה. ואי אפשר להפריד את הזוגות האלה. מה שיוצא פה שהזוג והאנטי זוג, שניהם כלואים בתוך החלל הזה ולא יכולים לצאת. בחללים כאלה יש הרבה מאוד רעש. זאת אומרת, כל הקירות וכל החלל, כולל הרצפה, הכל מצופה בטפטים, בשטיחים, בדגמים חוזרים על עצמם, עד שהמחשבה היא כל הזמן זזה ומסתובבת ולא יודעת איפה למצוא את המיקוד שלה ברגע אחד. עד שבסופו של דבר הרעש הוא כל כך גדול, שזה דומה למוזיקה טרנס, שהמונוטוניות של הצלילים, החוזק שלהם והצלילים המתכתיים נכנסים לתוך המוח ולתוך המחשבה, ודופקים שם כל כך חזק, שפשוט פתאום אתה, מתוך הבומים האלה, אתה פתאום נהיה לך כמו איזשהו ריק ושקט, ואז יש איזשהו כמה רגעים של צלילות ונהיה מאוד שקט. עכשיו,
העבודות גם באמת נעשות תוך כדי שמיעה של כזה דבר, של מוזיקות כאלה. הסצנה היא סצנה לא מאוד פרובוקטיבית, אבל קצת. מצד אחד גם רואים, זה אמורה להיות, נגיד אם זה היה בז'ורנל, אז זה היה ברור שהאישה הייתה דוגמנית והגבר היה אולי משהו, איזה מאצ'ו מסוכס. אבל בפועל זה אנשים ארציים, אמיתיים, יש להם פגמים, כמו נקודות. ואני באמת משתמשת מביימת את עצמי הרבה פעמים בתוך העבודות. והסיפור הוא לא ממש משנה. זאת אומרת, הנשיקה היא סתם נשיקה.